היפה שלי, שיהיה לך המון המון מזל טוב עד 120. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, מחכה לחודש יולי שתחזרי כבר. אנחנו פה במסעדה, אני, דן וטלטול. נשיקות, מזל טוב. כן, שנה יפה. כולנו כאן היום במסעדה כדי להיפגש ולצלם לך את הסרט לכבוד היום הולדת, שלצערנו זאת השנה האחרונה שלא תחגגי איתנו, ולצערנו זו לא תחגגי איתנו, לשמחתנו זאת השנה האחרונה, נכון? דנית חדה יותר ממני, כי לא ישנתי, אני כבר יודעת למה. זהו, אני מאוד מאוד אוהבת אותך, את יודעת את זה. אני מאחלת לך שיהיה לך, למרות שאת קצת רחוקה מאיתנו, יום הולדת כיפית, אנחנו נפצה אותך כשתחזרי לארץ בערך שבוע-שבועיים אחרי, ויש לנו את כל הקיץ ביחד, ועכשיו דנית תאחל לך. היי, שן. אז אני מאחלת לך, וואי, איך אני נראית? אני מאחלת לך ים של אושר, הרבה בריאות, שתצליחי בכל דבר שתעשי. מי ייתן בשנה הבאה שתהיי בארץ כמעט כל השנה. תגשימי עוד כמה חלומות בדרך לפסגה, שתזכי לאהבה גדולה, כי מגיע לך גם לתת וגם לקבל. אנחנו מאוד מתגעגעות אלייך, מאחלת לך עד 120, ותראי אפילו יש פה כיסא בשבילך, אבל את לא נמצאת. אוהבות אותך. אני לא רוצה שיהיה סרט ארוך מדי, כל מה שהקודמים אמרו ויכלו לך, אז אני אומרת אותו דבר, הרבה בריאות, מזל, ולראות אותך בקרוב בשמחה בבית. נשיקות מסבתא. פסח, יום הולדת שמח, נשיקות, חיבוקים, בואי כבר הביתה, כולם מתגעגעים אלייך. שני מזל טוב, אני מאוד אוהב אותך, ויום הולדת שמח. מאחל יואב רוטברט, באהבה, יואב רוטברט. היום יום הולדת. שוב את לא איתנו ביום ההולדת. בדיוק סיימנו ארוחת שישי, ואנחנו רוצים לברך אותך בהרבה מזל טוב, הרבה אושר ובבריאות, ומקווים לראות אותך מהר. שני, שיהיה המון מזל טוב עד 120. מקווה שאת חוגגת ותחגגי כמו שצריך. מתגעגעים אלייך פה מלא כל המשפחה, ואני חלק מכולם. מקווה שנה הבאה נחגוג ביחד. שני אחותי מזל טוב ויום הולדת שמח, ואני אוהבת אותך המון ותחזרי כבר לארץ לתמיד, ומלא נשיקות וחיבוקים וגעגועים, ואוהבת אותך. יש פה סוד ישר חדש לפרוס את הלחם. מזל טוב, למרות שאת רחוקה מאיתנו. נקווה שבפעם האחרונה, כמו שאת מאיימת עלינו. מתגעגעים אלייך פה המון. מקווה שאת נהנית ביום הולדת שלך, למרות שאת לא עם האנשים שאוהבים אותך מרחוק. וזהו, תהני.